והשביל בא משם, בפעם הבאה שנלך באזור הזה, לא משנה מתי, אנחנו בעצם נגיע הנה, נבוא מצפון ונסיים פה, ואז נצא כאן לתחנת האוטובוס. עכשיו אנחנו הולכים שהמגמה שלנו זה הפסגה שם עם המסכה למעלה, ומעבר לקצת, דירוי מהיר, אני לא, עם עמק החולה, להתעסק מהמרפסת תצפית שם, בעוד שעתיים כמעט. אבל רואים את האגמון מולנו, אזור תעשייה קטנצ'יק, מעבר לו בקו ישר רואים את קיבוץ גולן שם למרגלות הגולן, ממול רואים את... רגע, ממול רואים את הבנטל ואת האביטל, שני הרגש האלה שממש מולנו למעלה, גבוהים ויפים, וכמובן מצד שמאל רואים את החרמון בולט בלבן. לא, רואים יפה. רואים עוד, אבל נדבר מהתצפית הבאה. פה, רגע לפני שיוצאים, עצרנו ליד מושב רמות נפתלי, ויש פה מושב בשם דישון. סך הכל, יש פה יישובים, לא כל מטר, אבל יש מושבים, קיבוצים, כל ההר פה. אנחנו בעצם נמצאים על רכס שנקרא רכס הרי נפתלי. הגבול הדרומי שלו, מבחינה גיאוגרפית, נחשב נחל דישון, אותו נחל שאנחנו נרד אליו. אז אנחנו בעצם הולכים היום על רכס הרי נפתלי עד שנרד לתוך הנחל ואז אל הגבול. ואנחנו בעצם גם בחלק המזרחי של הרכס הזה. אוקיי, פה זה כבר עמק החולה, אבל הרכס הזה בעצם נכנס לתוך לבנון. זה אותו רכס שנכנס לתוך... לבנון היא פה. עכשיו, זה, אז זה לגבי הרכס. כמובן, נפתלי זה השבט נפתלי שיושב פה. רמות נפתלי, מושב שעולה כאן על הקרקע כבר ב-1945. חבר'ה שהשתחררו מהצבא הבריטי, הקימו פה את היישוב, יש לו תפקיד, ועל התפקיד הזה נדבר בפעם הבאה כשנהיה במצודה, על התפקיד שלו ביום העצמאות, לא יום העצמאות, במלחמת העצמאות, בקרב על נבי יושע, אבל הוא מתיישב ליד מצודה בריטית. יש פה שתי סדרות של מצודות. יש את הסדרה של המצודות שנבי יושע שייכת אליה, טגארט, שזה... שנת 38 בעיקר, זו השנה שנבנו את כל המצודות האלה לאורך הגבול, וב-45 נבנו עוד כמה. המצודה ברמת נפתלי 45, זאת אומרת קיימת כבר והיישוב מתיישב לידה. כן, יש כמה מבנים כאלה. למעשה היישוב הזה כמעט נזנח לחלוטין עם השנים. חבר'ה לא החזיקו מעמד מהיישובים הראשונים, ורק ב-63 הוא מתחדש. מכל ההתיישבות הראשונית של 1945 נשארו שלוש משפחות בסך הכל ב-63. אבל אז הוא מתחדש והיום הוא פורח, מושב פורח. ואם דיברנו קודם על יין, מושב עם ארבעה עקבי בוטיק בפנים. ארבעה יש בתוך המושב הזה. הבקעה זו בקעת קדש, אנחנו בעצם בשוליים שלה עכשיו. בקעה מאוד פוריה, הרבה מאוד קרמים, יש גם מטעים ודברים אחרים, מאוד פוריה. מושב דישון, אני אזכיר אותו על קצה המזלג, זה כבר מושב של מדינת ישראל, מה שנקרא, 1950-51. הוא נקרא דישון בגלל שהכפר הערבי שהיה שם באזור הזה נקרא דיישום, וזה דישון בעברית, זה הבעל חיים שאנחנו מכירים אותו כדישון. אז זה הסיבה לשם הזה. מושב מאוד קטן, עד גם היום, 350, ברמות נפתלי אנחנו מדברים על למעלה מ-1,000 תושבים, שם יש לנו 350 בסך הכל. אבל יש להם הרבה פעילויות רחבונים, אולי אפילו במרכאות אני אומר נזכה לראות את שם בקרן נפתלי, אני יודע שזה חלק מהמסלול שלהם. הם מגיעים הטרקטורונים עד למרפסת התצפית, עושים שם מזה קפה וחוזרים בחזרה. הם מחזירים, איך? כן. טסה בפייטר מעל המושב הזה, וזרקה להם כוונה של... באמת? אלה הסיפורים של פשט. וואלה, לא מכיר את הסיפור הזה. כן, אני גם שואלת. כן? יפה. ואיפה התנ"ך היום? איפה? אז איפה הוא היום התנ"ך? איפה התנ"ך הזה היום? בבית הכנסת ברמות נפתלי? לא, אורית, אבל היה ברוסיה, היה תשע רק ברוסיה. כמו שאמרתי, באוטובוס, כיוון הליכה דרומי, שומרים על קו גובה עם היות ירידות קטנות השביל, עיזים.
לא, לא קרה כלום, לא קרה כלום, לא נתרגש. לא, זה כשאני אהיה סנילי, אז אני אסתכל על זה. אז לא תדע מה אתה רואה. לא משנה. מי ממשיכים פה? תייר. אתם אחרונים? כן. אני רואים שם מצודה עם מגדל כזה מעלה. כשהולכים ממושב רמות נפתליאנה רואים יישוב מפוזר כזה. זה כבר כפר לבנוני. אוקיי, אמרנו לבנון מאוד קרוב אלינו. הגבול עובר למטה בקרקעית של הכפר הזה. אנחנו לא יכולים לראות אותו. בינינו, בין המושב לבין הכפר הלבני והגבול, זו בקעת קדש. אנחנו לא יכולים עדיין לראות אותה מפה. בקעה מאוד פוריה. עם, כמו שאמרתי קודם, לא סתם יש פה הרבה עקבי בוטיק. יש פה ממש הרבה קרמים. אגב, בכלל כל הזה לא, זה גם הבקעת קדש, ולא רחוק מפה מה שקרה בטור, שעליה נשקיף יום אחד. היא מלאה בקרמים, מעבר ליקבים. ומה שאני רוצה להדגיש, שהקרמים האלה הם לאו דווקא שייכים למקומיים. זה יכול להיות שקרמל מזרחי, או התשבי, או כל יקב אחר, יש לו כאן קרמים. יש היום עסקים כאלה שהקרם, היקב, קונה מהחקלאי את כל ה... הוא לא קונה את זה ממש, זאת אומרת, זה לא שלו, אבל הוא קובע איזה זן הנביא מגדל שם, ואיך יגדלו אותו, ומתי לבצור, והכל שייך, כל התהליך, החקלאי עובד. הסכם בין היקב לבדק. זהו, אז בקעת קדש ושם כבר. תקחו קצת ימינה, השתי הגבעות האלה הם בתחום שלנו. אבל רואים על הצד השמאלי, במורד השמאלי, רואים כמו דרך אפר כזו. זה דרך הפטרולים. אוקיי, מה שמשמאל הזה זה לבנון, ומה שמימין זה שלנו. בסוף המורד ההוא, כן. יש גבעה יותר רחוקה שעליו משהו מסודר. מבנה גבוה, נכון. לא, יש מבנה רחב כזה, ציבוני. זה ירדן. זה לבנון. חיזבאללה. זה פחות או יותר מול קיבוץ מנרה כבר. אני מכיר את זה מקיבוץ מנרה, רואים אותו ממש ממול. המבנה הגדול שם. כן. לא, לא לבן פה הקרם, ואריה. אריה זה לא? אריה. לא פה. לא רואה את זה. זה לא המגדלים שאתם בית שמש. אני מבטיח אתכם הנחיה. פה יש גם לולים ששייכים לרמות נפתלי, והג'בל פה למעלה הוא... זה קרן נפתלי, עליה אנחנו הולכים להסתער עכשיו, אבל אנחנו כרגע בצד המערבי שלה, אנחנו נעלה עליה מצפון, ואנחנו מקיפים, יש פה קרמים, אנחנו מקיפים קצת, וזה כיוון העלייה שלנו. נרד לצד השני, לצד המזרחי, למרפסת הצפית הזו שדיברתי עליה. אני אסביר גם שם בקשר לקרן עצמה. אפשר גם מפה לראות שיש שם שרידי אבנים כאלה, חירבה.
נדבר על זה כשאני אהיה בצד השני, קרמים, ואחר כך נרד איפשהו בצד בין המערב לדרום, ונלך פה כמה מאות מטרים פה לבית האריזה, פשוט לא נצפה מכאן, אבל הוא חייב, אתם תראו אותו באיזשהו שלב, לכיוון בית האריזה. אולי הוא כבר אמת. תגיד לי, רמות הקדים זה מושב, היה מושב, היה מופרח. מופרח, אז זה מדבק על מישהו פה. לא, יש חילוקי דעות בין החוקרים. אני איפשהו באמצע, לא יודע. המקום הזה הפך עם השנים להתיישבות נוספת, זה לא רק בתקופת נפתלי. השרידים העיקרים יש שם גם לאומיים חינם, לא בתשלום, אבל חשפו שם מקדש רומי, ממש עם קירות ועם מזבח, ממש מקדש יפה. היינו שם עם המועצה. היית? רואים אותו מפה? לפני העצים, לא, לפני העצים, אתה רואה? לפני העצים רואים את ה... אני רואה למה אתה מתכוון, כן, כן. צד שמאל, צד שמאל. בצד השמאל. איך מהבתים בשולם של הכפר? איך מגיעים לשם? עקבי, איך מגיעים לשם, שואלים אותי. אנחנו עלינו עם הכביש ופנינו שמאלה מול המשטרה לכיוון הזה. אם היינו ממשיכים ישר, אחרי קילומטר היינו מגיעים לחורשה הזו. ואם ממשיכים עוד קצת, זה חלק מכביש הצפון, מגיעים לקיבוץ מלכיה. מלכיה יושב ממש קרוב מאוד לגדר. לא על הגדר עצמה, אבל קרוב מאוד לגדר. יש שם בנו לא מזמן, 3 שנים, 4 שנים, גם כן איזו מרפסת תקציבית מאוד יפה לתוך לבנון. יש גם במשגב עם וגם במלכיה מרפסות תצפית לתוך לבנון. צריך להיכנס דרך היישובים כדי להגיע אליהם. זה פחות או לדברים החדשים שנוספו לנו לנוף שלנו. משהו שנפתח לקהל, כאילו משהו גדול. אבל רואים שם כמה דברים. אנחנו נעבור עכשיו מתחת, רואים את החומה פה. בורות אבנים, בורות מים. יש פה גם גת, אני לא זוכר, יש פה... כן, כן, יש פה כמה דברים, אנחנו נראה אותם תוך כדי הליכה אחר כך, כי אנחנו חוצים את הפסגה אחר כך. עכשיו אנחנו יורדים למרפסת שדיברתי עליה, כדי לתצפת על עמק החולה בצורה יותר יפה. גם נזהה את המקומות וגם קצת כמה מילים, אני חושב שאנחנו יכולים לסגור מה שנקרא קצת בהסברים את עמק החולה. כל פעם התחלנו קצת, היום ננסה לסגור את זה פחות או יותר. אז קודם כל כמובן רואים את החרמון יפה יפה. אגב, מתחת החרמון רואים יישוב שם למטה, כאילו, ומבין ביקה כזו, כמות הרכס, זה הפרטוזי, אין קיניה. רואים עוד, אבל עזבו אותם, זה קצת... אפשר לראות את המסלולים. עכשיו, כשמתחילים מפה, היישוב הכי שמאלי על גבעה כזו, קיבוץ שמיר, קיבוץ שמיר. קיבוץ שמיר, שמיר. שמיר. אני למד בביקה מוכתר על ידי העצים כרגע. שמיר נחשב לאחד הקיבוצים העשירים בארץ. הופרט לפני כמה שנים, למרות המצב הכלכלי הטוב שלו. ממשיכים על שני קיבוצים צמודים, השמאלי לאבות הבשן והימני גונן. למי גונן? אתם רואים כביש שעולה למעלה לרמת הגולן. עובר ליד יישוב שנקרא קלע. קלע למעלה. כן, למעלה כבר, קלע. אוקיי, עכשיו נעזוב רגע את רמת הגולן עצמה, בוא נשאר פה, נראה מה אנחנו עוד רואים. פה למטה אנחנו רואים את יסוד המעלה וחולתה, קצת קשה להבדיל ביניהם, הם צמודים מאוד. תראו, רוב יישובי החולה אגב, כמעט רוב יישובי החולה הוקמו לפני מדינה, לפני הקמת המדינה. יש פה מעט מאוד יישובים שהוקמו אחר כך. הרוב, אני חושב 90% מהם הוקמו עוד לפני. אם אני לוקח למשל יסוד המעלה כמשל, אנחנו מדברים על תחילת העלייה הראשונה, 1883. באמת הרבה, הרבה, סבלו מהמלאריה, מתו פה, אבל נשארו צמודים. קשה לראות את זה מפה, זה קשור להסבר שיבוא בהמשך, אבל שני היישובים האלה יושבים קצת יותר גבוה מהבקעה, זאת אומרת משהו, גדה כזו, יושבים על הגדה. הם לא בעמק עצמו, הם בעמק, אבל לא בעומק שלו. למה אני מדגיש את זה? כי עד לפני 60 שנה היה פה אגם, והייתה פה ביצה, וכל העמק הזה היה מוצף במים. כשהחלק הימני שלו, הדרומי, היה ממש צורת אגם, כשחולתה ויסוד המעלה, אחד ממקורות הפרנסה שלהם זה דייג באגם, והייתה ביצה בחלק היותר צפוני של העמק, הגיע עד נאות מרדכי, כפר בלום שם. אוקיי, גם הם כבר ממוקמים על איזושהי מדרגה קטנה. אז אנחנו רואים את יסוד המעלה,
חולתה, בוא למטה, עברנו קודם, קצת מעבר להר, תמוד אלינו. שדה אליעזר, עברנו את המושב, ואם הולכים לכביש, מגיעים ליישוב נוסף, שזה איילת השחר. אוקיי? פעם הכביש היה ממש עובר על השער. עוד רואים אותו. עוד רואים את הכביש הזה. אני מדבר סיפור אמיתי, זה קרה לנו שם בכרמל ליד מעגן מיכאל, או שיש כל מיני סיבות שהם לא מחזיקים מעמד. אני מקווה שכן, שעכשיו כבר אמרו לי שבאזור נחל עמוד, שגם שם קנינו נשרים, התחילו לראות קצת נשרים כנראה שעברו מהגולן, להערכתי. אין להם איפה לבוא, אנחנו צריכים לבוא. נוסיף נבלות בארץ. איך? נוסיף נבלות בארץ. איך? אפילו הנבלות קוראה לו. מכירים את כולם, מה אתה מדבר? לפני שנתיים, אם הזכרנו פה את הרשר, אחד הנשרים האלה מהגולן, שהיה מסומן בטבעת, הרי הם מסומנים שם, הגיע לערב הסעודית. יש להם מרחק אדיר, הם עוברים, ועצרו אותו בתור מרגל. רובן, הוא היה מוסדר בגלל זה. מוסדר, לא משנה. אבל הוא לא עודם. עזוי. עצרו אותו בתור מרגל. ומה הוא הודה? הוא לא. זה לא הודה. צירו לי על המחווה. לכן החזיקו אותו די הרבה זמן, בחקירות. בסוף הוא שוחרר. אמרנו, לא מהשטחים, עזבו אותו. חבריה, הולכים. יאללה. נוע, נוע.